קנית גנרטור? מה לא קנית גנרטור? מה יהיה איתך? רבותיי, תגידו לי, אנחנו באמת מטורפים? מה קורה לנו? רבותיי, ידעו לכם, אם אנחנו נהיה חזקים באמונה שלנו בקדוש ברוך הוא, ואנחנו חזקים באדם לחברו, ידעו לכם, אם אנחנו חזקים בבין אדם לחברו מתקנים, אף אחד לא יכול להתעסק איתם. אף אחד. ותראו, אפילו הם יודעים מה עקב אכילס שלנו. מה הם עושים? אנחנו נתקיף בתשעה באב. למה? כי הם יודעים שתשעה באב זה יום של עם ישראל, כל הדורות לא היה מזל. אז כנראה שגם עכשיו לא יהיה. אבל הם לא מבינים שאנחנו בתקופת הגאולה. רבותיי, שם הכתוב, ויצא השם ונלחם בגויים מהם כי יום ילחמו ביום קרב. רבותיי, אנחנו קרבים למהלכים הגדולים והשמימיים, אנחנו הולכים לראות בעיניים, שכל אחד צריך לדעת שהם קרבים ובאים. תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתהלל. כך אומר הנביא. רבותיי, זה דברים שיכולים לקרות ברגעים שלנו. עכשיו, מי שיהיה חזק באמונה בבורא, ולא יפחד מכל מיני שטויות, ויתעלה בביטחון שלם וגמור בבורא, אז כתוב, כל אשר יקרא בשמי ימלט, ומי שבוטח בי, אומר שבחור, אני עוזר לו. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, מה התוצאה? והיה אדוני מבטחו. אתה בוטח בי? אני איתך. אתה סומך על כלי נשק? אתה סומך על כאלה? אוקיי, תסתדר איתם לבד. רבותיי, אנחנו לא תלויים בכלי נשק כזה או אחר, ולא מפחדים מטיל כזה או אחר. שיעב 2, שיעב 3, שיעב 4, שיעב עם אורז וגונדי. אל תבלבל לי את המוח עם שמות של טילים, כי זה ממש לא מעניין, אני לא מבין בזה, גם לא רוצה להבין. דרך אגב, בראשי תיבות של טיל זה טוב אדוני לכל. זה טיל. זה טיל. טוב לשוק לכל. לנו זה טוב שלא ייפול פה, וטוב לנו שזה נופל עליהם. זה מאוד טוב. אז זה טוב לכל. וטוב לאותו אחד שהשם מוריד אותו שם, את הרשע הזה, כי בעבוד רשעים רינה. בשבוע שעבר, ברוך השם, שהנבלה הזה... ישראל הצליחה להניע, ברוך השם. הרבה זמן לא הצלחנו להניע, לא היה מצבר. ברוך השם, הצלחנו להניע. איזה התנאה השתבח שמו לעד, פילי פלאות. אז אנחנו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו ניסים ונפלאות, שאף אחד לא מאמין איך זה עובד, איך זה קורה. אבל צריכים לדעת דבר אחד. כמה שנתחזק יותר בתורה, יותר במצוות, יותר באמונה, יותר ביטחון, א' כל אתה תהיה בריא בנפש. ואתה, אני אומר לכם, אני חרד לגורלם של אנשים. אני יושב פה במשרד, באים אליי לצערי, רוב המקרים זה אנשים עם פחדים, עם חרדות, עם כבר בעיות נפשיות, עם אשפוזים בגאה. תגידו לי, לאן אנחנו נגיע? תגידו.